אנחנו נורית וסער מזרחי. במהלך שנה ו3 חודשים ירדנו למעלה מ-40 קילו ביחד. אחד הדברים שעזרו לי והקל אולי היה הצורך להשתחרר מהשעבוד שיש בשיטות אחרות, לספור קלוריות, לספור נקודות, או להתעסק בכל מיני, כמה אכלתי ולא אכלתי וכן אכלתי. אכלתי, שבעתי, נהניתי, יכולתי לדעת מראש איפה אני אהיה ואיפה אני אעשה ולהתאים את הארוחות שלי לזה. מה שאהבתי בקשת זה עבודה בגובה העיניים. בשיחת תיעוד שישבתי דיברו איתי בגובה העיניים, לא מהמקום של מקומות אחרים, של לנו יש שיטה ואתה תלך עליה כמו שאנחנו אומרים, אלא התאימו לי לאורח חיים שלי, לימי העבודה שלי, לשעות שאני עובד ואיפה אני עובד וכמה אני עובד, והכל התאים לי בכל רגע נתון לאיך להתנהל עם הדיאטה הזאת. לא מרגיש שאני צריך להתאמץ מעבר לאורח חיים של בן אדם נורמלי. אני 8 חודשים כבר שומר על המשקל עם סטייה קטנה של 1.5 קילו למעלה, 1.5 קילו למטה, ואני בטוח שאני אצליח לשמור על זה גם בשנים הבאות, עד לסוף לטעמי. קודם כל הרגשתי בבית מהרגע הראשון שהגעתי. מדברים איתי אחד על אחד, לא בקבוצה. אני לא צריכה לחשוף את כל הבעיות שלי ואת כל המשקל שלי בפני כולם. האינטימיות, ההיכרות של הצוות איתי, מה שאני מקבלת, מה שמתאים לי, נחמד לי, טוב לי, קיבלתי כלים, אני אשמור על זה, אני אמשיך בזה, ואני נשארת חייבת לקשת את המשך החיים שלי. תהליך מאוד אינטנסיבי, מלווה ברמה מקצועית מאוד גבוהה, עם תמיכה מתי שצריך, כל הקילוגרמים נעלמים בשניות.